אריאלה פלס. והשם שלי בבית זה היה פולט שינקר. אז אני נולדתי בפריז במשפחה שבאה מפולין, ובבית דיברו יידיש, שפת האם שלי זה היה יידיש, ובחוץ אני דיברתי צרפתית. ואני נולדתי במשפחה מאוד גדולה, ובתוך המשפחה היה הרבה הרבה, הייתה הרבה הרבה אהבה. הרבה אהבה, אהבה והרבה מוזיקה. עכשיו, בצד של אבא שלי היו 9 אחים וחיות, ואצל אמא שלי היו 11 אחים וחיות, משפחה גדולה. חלק נשארו בפולין, בוורשה, וחלק החליט לבחור חירות ולהגיע לצרפת. צרפת זה היה שם של שם טוב שאפשר לחיות בלי גזענות ובלי ועם גם כן אזרחות. זאת אומרת שזה היה חלום גדול שחלק מהמשפחה של אבא ואמא. ובתוך המשפחה הזאת שהיו בצרפת אני נולדתי. ואני נולדתי 7 שנים אחרי אחי הגדול, זאת אומרת שכולם חיכו לי. כל המשפחה, לא רק אבא ואמא, גם האחים והאחיות ובני דודים, בני דודות, וגם החברים, כולם חיכו אחרי 7 שנים, הגיעה בת, את יכולה לתאר איזה שמחה הייתה בבית. זאת אומרת שאני הייתי ילדה מאוד, שאני קיבלתי הרבה הרבה אהבה. קיבלתי הכל. שיעור לפסנתר, לריקודים, ואבא ואמא אמרו שאני אהיה, כשאני גדולה, אני אהיה או זמרת גדולה או פרופסור גדול, שניהם אולי למעלה. זאת אומרת, עתיד גורל ורוד. אחריי נולדו 2 ילדים, אחי קלוד וניקול, ואחותי ניקול. האח הגדול זה היה איזק. וזאת אומרת, אנחנו היינו 4 ילדים. עכשיו, כשפרצה מלחמה, אני הייתי בת 6. ואני לא הרגשתי כלום. אותה אהבה בבית, אותם החיים, ככה אני הרגשתי. העיקר אולי זה היה מוזיקה, אהבה, תשומת לב, הכל. אפילו כשכבר היה מתח בחוץ, זאת אומרת, לעמוד בתור כדי לקבל או חלב או לחם או ירקות, אני הרגשתי את זה, אבל תמיד היה מה לאכול בבית. זאת אומרת שאני לא הרגשתי את המלחמה. עברו כמה זמן אפילו, עברו 2 אפילו, שבשבילי אין שום שינוי. ואפילו כשאימא שלי תפכה בגן דוד צהוב על הבגד, אני לא הבנתי מה זה אומר. שאלתי את אימא, למה את עושה את זה? אז היא אמרה, זה שום דבר. הצרפתים הם אנשים טובים, אבל הגרמנים מבקשים את זה. עוד מעט, כנראה שהצרפתים ירגישו שזה לא טוב, ונוציא את זה. בינתיים צריך לעשות זה חוק. צריך לעשות את זה. אני הרגשתי בושה, בוודאי. אני כבר בת 8, אני הולכת לבית ספר. ואני הולכת עם הילקוט שלי, עם התיק שלי, על יד הסימן הזה, כדי שאף אחד לא יראה, מפני שבכל זאת הרגשתי בושה. אבל בבית, הכל רגיל. וצריך לדעת שאני, כתוך ילדה, ושאני
בשבילי אבא שלי הוא היה כל כך גדול וכל כך ענק וכל כך חזק, שבזרועות שלו שום דבר רע לא יכול לקרות. וככה אנחנו מגיעים בלילה, איזה לילה, שעד היום אני לא יכולה להבין איך אני לא הרגשתי משהו. קשה לדעת ולהבין למה לא הרגשתי כלום. באמצע הלילה, אבא נכנס לחדר שלי ואומר לי בשקט בשקט, תקומי, להתלבש. אז אני קמתי, התלבשתי ונכנסתי לחדר אוכל, זאת אומרת, זה כמו סלון. ואני רואה כבר קלוד מוכן עם הבגדים שלו, אפילו עם מעיל, ניקול מוכנה, גם כן. אבא עומד, יש לו פנים מאוד עצובות, וגם אחי הגדול, ז'אק, שכבר לא קוראים לו איזק, מפני שהוא החליף את השם שלו ז'אק, איזק זה היה יותר מדי בולט, ואני לא יודעת שום דבר על מה שקורה כלפי יהודים חוץ מהמגן דוד הצהוב. ובבית יש גם כן שתי נשים זרות שמחכות. אני מבולבלת. ואני שואלת איפה אמא שלי, ואבא אומר שאמא חולה, לקחו אותה בלילה לבית חולים, כשהיא תרגיש יותר טוב, אנחנו נחזור הביתה. אז אני אומרת שלום לאבא ולאחי הגדול, ואנחנו יוצאים מן הבית, קלוד, שהוא בן 4, ניקול פחות מבת 3, ואני בת 8. בחוץ יש אוטו שמחכה לנו, עם נהג. אנחנו נכנסים לאוטו, וצריך להבין שזה באמצע הלילה, ששקט בחוץ, ואני מתה מפחד, מפני שאני יודעת שאסור ליהודים לצאת אחרי נדמה לי 8 בערב או 9 בערב לזורת, אבל אסור לצאת בערב, ופה אני באמצע הלילה, ואני בחוץ, וזה מה שמדאיג אותי. אני מתה מפחד מפני שמה יקרה לי, אני עושה דבר שאסור. וחוץ מזה אני בלי אמא, בלי אבא, בלי... רק עם שתי נשים זרות. אנחנו נוסעים באמצע הלילה בפריז, פריז ריקה מאנשים, יש רק לפעמים קבוצה של גרמנים, חיילים גרמנים שעושים כנראה פטרול, אומרים בעברית, אומרים זאת אומרת הם מסתובבים ברחובות כדי לדעת אם יהודים לא מסתובבים, אם שום דבר מוזר לא קורה, הם שומרים. וככה אנחנו נוסעים ואנחנו מגיעים עדיין בפריז, אנחנו מגיעים לפני שער ענק. אני יורדת עם שני האחים הקטנים ועם שתי המלוות, ואנחנו עוברים מעבר לשער. באותו רגע שאנחנו בתוך הבניין עברנו את השער, אני נפרדת במהירות מקלוד וניקול. יש אישה שלוקחת אותי ביד, ואני זוכרת שאני עולה מדרגות, ואני נכנסת לאולם ענק. בתוך האולם יש הרבה מיטות. יש מיטות משני הצדדים של הקיר, של הקירות, ושורה של מיטות באמצע. הרבה מיטות ואולם גדול. אני מקבלת מיטה, והאישה אומרת לי בשקט, אל תורידי בגדים, רק נעליים, תעלי על המיטה, ומחר בבוקר תקבלי בגדים חדשים.
אז אני נכנסת למיטה, יחד עם הבגדים, ואני מסתכלת מה קורה מסביבי, מפני שאני לא מבינה איפה אני נמצאת. ופתאום אני שומעת שחחות שיוצאות ממיטה. זאת אומרת שהילדה, ואני מסתכלת מה קורה. שחחות איומות. פתאום מופיע על יד השער, על יד הדלת של האולם הגדול הזה, אישה. היא מסתכלת בכל הצדדים מאיפה באות השחחות, מגיעה למיטה, נותנת כמה סטירות לילדה, והולכת. ואני, שאף פעם אני לא ראיתי אלימות, שאני קיבלתי רק נשיקות ומחמאות ואהבה, אני לא יודעת איפה אני נמצאת ומה קרה. ואני מתחת לסדינים ואני רועדת מפחד. אחרי כמה רגעים, שוב שחחות ממיטה אחרת. אותו סיפור, מגיעה האישה, מסתכלת מאיפה באות הצרחות, מגיעה למיטה, כמה סתירות, הולכת. וככה עבר הלילה. אני לא זוכרת אם אני ישנתי או לא ישנתי, הגעתי באמצע הלילה. לא זוכרת אחרי מה קרה איתי, רק הפחד שגם אני אקבל סתירות, מכות, ואני לא יודעת למה. למחרת בבוקר, מוקדם, כנראה מוקדם, מגיעה עוד אישה ליד המיטה שלי, והיא אומרת לי לבוא יחד איתה. שוב אנחנו עולות במדרגות, עולות במהירות ככה, ופתאום אני נכנסת באיזה חדר קטן, ויש אחות שמחכה לי. אני נכנסת ואני רואה שמחכה לי מזריקה. ואני שואלת מה זה, אז היא אומרת לי שאני צריכה לקבל זריקה נגד מחלות, חיסונים. ואני אומרת לה, אני כבר קיבלתי את החיסונים, אני זוכרת, היא אומרת, תשתקי. והיא עושה לי את הזריקה. ובאותו, אני לא יודעת אם זה באותו רגע או עכשיו, אני זוכרת את החיסונים שאני קיבלתי בבית, או אני זוכרת איפה זה היה, אם זה היה בבית ספר, או אם זה היה בקופת חולים. אני הייתי בזרועות של אמא שלי, מצעקות, ואני קיבלתי נשיקות וסוכריות כדי שאני אוכל. ופה אני נמצא באותו מצב, ואני צריכה לשתוק, ואני מקבלת את הזריקה. ויש לי כוח לשאול איפה אני, מה קורה איתי, איפה אני נמצאת. והאחות אומרת לי שאני ילדה, אני נמצאת במוסד לילדים לא רצויים, שאבא ואמא נטשו אותי והם לא רוצים אותי יותר. ואני לא מאמינה. אז אני אומרת, ואיפה קלוד וניקול? אז היא אומרת שהאחים שלי הם יותר מדי קטנים, ניקול יחד עם תינוקות, וקלוד עם בנים, שגם הם, לפי החוק, לעולם אני לא אראה אותם יותר. לא אבא, לא אמא ולא אחים. ואני בשוק. אני מקבלת בגדים חדשים, מוציאים לי את הבגדים שהיו לי, ואני מקבלת בגדים, זה כמו מדים. ואני מקבלת גם כן שרשרת עם מספר אישי. ופשוט אני לא מבינה מה קורה איתי. אחר כך, יש אישה שלוקחת אותי לחדר האוכל. בחדר האוכל אני חושבת שאולי אני אראה את קלוד וניקול, אני מסתכלת, אבל יש המון המון אנשים, המון המון ילדים. וזה אסור לדבר, אז יש כמה שורות של שולחנות וכיסאות, ולשולחנות יש צלחות בברזל וסכום בברזל,
וזה אסור לדבר. אגב, כל שולחן יש מישהי, מישהי יותר מבוגר, לשמור שאנחנו לא נדבר. זאת אומרת, את שומעת את הרעש רק של הסכין בתוך הצלחת. וזה רעש בשבילי נורא. לפעמים אני רואה סרט בטלוויזיה, מה שקורה בבתי סוהר, ואני מוצאת אותו רעש. זאת אומרת, שקט ורעש של ברזל, סכין בצלחת. וזה נורא מפריד אותי. אחרי זה, אחרי הארוחת בוקר, אז אני כבר נזוקה עם בגדים חדשים, מספר אישי, וארוחת בוקר, ואנחנו, פתאום אני מוצאת את עצמי בעוד אולם גדול, שיש הרבה, כולנו, כל הילדים שאנחנו היינו בחדר אוכל, אנחנו נמצאים באותו חדר, זה לא החדר, זה אולם גדול, ואין מה לעשות. מסביב לחדר יש ספסלים, וילדים מסתובבים באמצע, הם עושים רונדה, הם שרים, ואני יושבת על ספסל, על יד דלת, כל פעם שדלת מפתחת, אני מסתכלת אם אני יכולה לראות מה קורה מעבר לדלת, שאני אראה את קלוד וניקול. ואני לא רואה את קלוד וניקול, ואף פעם זה לא קרה. ואחר כך, בלילה, אותו סיפור. אני חוזרת לחדר, לאולם, איפה שיש כל כך הרבה מיטות, ואותו סיפור, צרחות, מכות, מכות, צרחות. כמה זמן אני נשארתי שם, אני לא זוכרת. אני חושבת המון זמן, אבל אני לא יודעת. אין מבוגר שמדבר איתי. אין אף אחד, חוץ מהיום הראשון שאני קיבלתי את הזריקה ובגדים, מישהו מדבר איתי. אני לא יודעת מה קורה איתי. שום דבר. אז אני רק ישנה, אם אפשר להגיד שאני ישנה, מסתובבת בחדר באולם הזה, ארוחת בוקר, וזהו. ואחת צהריים זה מאוד מעניין, אני לא זוכרת בכלל, כנראה שזה אותו דבר כמו ארוחת בוקר, זאת אומרת האווירה. אנחנו לא יוצאים, אנחנו לא לומדים, אנחנו רק בתוך הבניין הזה, וזה תמיד אותו דבר. לקום בבוקר, ללכת לחדר האוכל, שוב חדר הגדול ולהסתובב, וככה עובר היום, וככה עובר הלילה גם כן. עד ש... ערב אחד, אישה מבוגרת מתקרבת עליי ואומרת, קוראים לך פולט שנקר? אני אומרת כן. היא מסתכלת על המספר אישי שלי והיא אומרת, זה נכון, זה השם שלך, את באמת פולט. מחר בבוקר את עוזבת את המקום הזה ואת נוסעת לכפר. ואני מאוד מרוצה. קודם כל אני דיברתי, מישהו דיבר איתי ואני עוזבת את המקום הזה. אז היא אומרת לי שבאותו לילה אני ישן בחדר קטן ולא בתוך האולם, ואני בטוחה שזה טעות, שאבא ואמא יבואו לקחת אותי. יש טעות. למחרת בבוקר אני קמה, ממש מודם, ואני יוצאת החוצה, פעם ראשונה. ועל יד השער יש מיניבוס שמחכה לנו. אני עולה אל בתוך המיניבוס, אני מסתכלת, יש כמה ילדים בפנים, אני מסתכלת על הילדים וכולם יותר קטנים ממני, כולם קטנים. אני מסתכלת על הילדים ואנחנו נוסעים בכיוון לרכבת, תחנת רכבת. כמה זמן אנחנו נוסעים לזוכרת ואנחנו מגיעים לתחנת רכבת. כשאני נכנסת לתחנה להסביר לך את הבלגן שיש בתחנה, זה לא יומן. יש, קודם כל, יש גרמנים, חיילים גרמנים עם כלבים, יש שוטרים צרפתים,
ויש כל מיני אנשים שכולם צועקים, יש אנשים שבורחים, לוקחים, תופסים אותם, מקבלים מכות וצעקות ובכי, ואני נמצאת פה, ופתאום בא לי משהו בראש, אני בורחת. יש כל כך הרבה אנשים שאף אחד לא יראה אותי, אני חוזרת הביתה. אני מכירה את הכתובת שלי, אני אשאל לאנשים ברחוב, איפה הרחוב שלי, ואני בורחת. אף אחד לא יכול להרגיש שאני בורחת. ואני רוצה לרוץ, ואני משותקת. פשוט אני משותקת. לא יכולה לעשות, לא צד קדימה, לא צד אחורה. אני משותקת. במילה הנכונה, אני משותקת. פשוט אני, או אני בשוק, אני לא יודעת מה קורה לי, אני לא יכולה לזוז, ואני לא יכולה לפרוח. יש איתנו שתי מלוות, והם מצאו עגלה איפה שמים את המזוודות. עגלה ריקה, והם מבקשים מהילדים הקטנים לשבת על העגלה, והם אומרות לי שאני צריכה לטפל בילדים, מפני שהם צריכות, אני לא זוכרת, לסדר כרטיסים, מסמכים, אני לא יודעת מה, אבל הם צריכים ללכת לכמה רגעים שאני אשמור על הילדים הקטנים. הן הולכות, באותו רגע שהן הולכות, כל הילדים מתחילים לבכות. כל הילדים הקטנים מתחילים לבכות ואני לא יודעת מה לעשות. אני מסתכלת על ילד קטן בקצה של העגלה, הוא לא בוכה. אז אני מסתכלת אליו שאני רוצה לדעת מי הוא, למה הוא לא בוכה. הוא קטן. ואני מתקרבת אליו, כנראה שעכשיו אני לא יכולה לזוז, לא יודעת מה קרה לי. אני מתקרבת אליו ואני מסתכלת, ואני רואה שזה קלוד, שזה אחי. אז אני אומרת, קלוד, הוא עונה לי במבט, אבל הוא לא עונה לי במילה. הוא לא עונה, אבל במבט אני מבינה שהוא ענה לי. ואני ככה בהיסטריה, זה אחי. ואני מסתכלת על כל הילדים, ובקצה השני אני רואה עוד ילדה שלא בוכה. אני מתקרבת אליה ואני רואה שזאת ניקול. אז אני אומרת אותו סיפור, אני אומרת ניקול, היא מסתכלת עליי, היא עונה בשם שלה, אבל היא לא מדברת. ואני אומרת לה, אני פולד ואני האחות שלה. מסתכלת עליי, היא לא עונה. עכשיו אני מחכה לשתי המלוות כדי להגיד להם, הנה, מצאתי שני אחים שלי. וכשהן מגיעות, אני בהיסטריה. אני אומרת, זאת ניקול, זאת אחותי, וזה קלוד, זה אחי. והן אומרות שזה לא נכון. ואני מתחילה, אני בקריזה, אני בהיסטריה. עם צעקות, עם ביתות, והן לא יודעת מה לעשות איתי, באמת אני בהיסטריה. וזה פעם ראשונה, מפני שאני אף פעם, אני הייתי ילדה מפונקת, אבל לא ילדה קשה ועם תגובות מוזרות. פתאום אני לא יודעת מה קורה עם עצמי. ואני בוכה וצוחחת ו... אז המלוות מחפשות בתוך התיקים שלהן, מסתכלות על המספר אישי שלנו, והן אומרות לי שזה נכון, שזה באמת אחי ואחותי. והן אומרות לי שיהיה לי זכות כשאנחנו נעלה לרכבת, שאני אשב על ידה. ואני דואגת מפני שאני אומרת, אני נסעתי איתם בתוך המיניבוס, איך זה שאני לא הכרתי אותם. זה נורא, זה הדאיג אותי. מה קרה? עד היום אין לי תשובה. אנחנו עולים לרכבת ואני יושבת בין קלוד וניקול, ואני מחזיקה אותם, אני מלטפת אותם,
הם לבושים בדיוק כמוני, עם מעיל מאוד מאוד ארוך עד למטה, עם הרבה כפתורים. ואני זוכרת, אני פותחת כפתור, סוגרת כפתור, פותחת כפתור, מלטפת, מסדרת, רק לנגוע בהם, לגעת בהם. ושאף אחד לא ייקח אותה ממני. ואנחנו נוסעים. ואני מגיע לכפר. אבל בלי קלוד ובלי ניקול. הם ירדו לפניי ולספר, למצוא מילה נכונה בכל שפה, מילה נכונה, כדי להסביר את הסבל, זה מכה, אני לא יודעת איך להסביר את זה, זה סבל שאין לה מילה. ההסבר של הסבל הזה, אין מילה נכונה. איך אני ראיתי את האחים שלי הקטנים, הם עוזבים, אני מסתכלת עליהם עד שאני רואה את הנקודה הקטנה והנקודה הנעלמת. ושוב אני לבד עם עצמי, כמה רגעים, כמה שעות, אולי אני היה את הזכות להיות עם האחים הקטנים, ופתאום הם נעלמו, ואני יודעת שלעולם מה שסיפרו לי, אני לא אראה אותם יותר. אבל יש לי בראש ככה הרגשות שכשאני גדולה אני אחפש אותם. ואני מגיעה בכפר, ובכפר יש אישה שמחכה לי. אז היא אומרת לי, אני אהיה המטפלת, לא המטפלת, זה משפחה מאמנת. היא אומרת, את צריכה להגיד לי ממר, ממר בצרפתית זה סבתא, וזהו. אז כשאני הגעתי לכפר, אני הגעתי אחרי הרכבת עם אוטובוס. והאישה שחיכתה לי הייתה ליד האוטובוס, ואנחנו יורדות, שתינו. אני עם הפקלך הקטן של הבגדים שלי, שזה באמת לא כבד. והיא לוקחת אותי לבית שלה. ובאמצע הדרך היא אומרת לי, תראי, אם את תהיה ילדה טובה, את תשארי אותי איתי עד גיל 14. אם את לא תהיה ילדה טובה, אז אני לא תשארי אצלי בבית. ואני לא יודעת מה זה ילדה טובה, ואני לא יודעת מה זה ילדה רעה. אני רק יודעת שאבא ואמא נטשו אותי ואני לא יודעת למה. הם כל כך אהבו אותי, הם כל כך, קיבלתי כל כך הרבה אהבה, ופתאום הם לא רוצים אותי יותר. בכל זאת אני נשארת עם הספק הזה שזאת טעות. אבל אני מתה מפחד, מפני שאני לא יודעת מה היא רוצה ממני, מה זה ילדה טובה או מה זה ילדה רעה. ואנחנו מגיעים לבית שלה. ופתאום אני רואה בית מאוד מאוד קטן, ממש קטן קטן, כמו בית של בובה. וזה עושה לי טוב, זה כאילו שזה כמו מכסה, הגנה. אני נכנסת לבית, ואני מסתכלת, ואני מאוד אוהבת את הבית הזה. ופתאום אני מסתובבת, ואני רואה יש דלת עם זכוכית, ויש ילד קטן, שמעבר לזכוכית, והוא שם את האף שלו על הזכוכית, וזה נורא מצחיק. והוא מסתכל עליי עם חיוך, וגם כן עם מבט שובב. כמה זמן אני לא ראיתי ילד נורמלי עם מבט נורמלי, לא זוכרת כמה זמן, אבל זה היה לפני הרבה זמן.
ופתאום הילד הזה, אני מאוד מאוד אוהב. ואני חושבת, הילד הוא נראה יותר קטן ממני, ואני חושבת שהוא יהיה אחי, במקום קלוד הוא יהיה אחי. אז אני מחיילת לילד הזה, ולמר אומר לי שזה הנכד שלה. שהוא גר באותו חצר יחד עם ההורים שלו, וזהו, ואני, זה כאילו שאני מקבלת מתנה. מתנה של בית קטן, ומתנה של ילד נורמלי, שהוא גר מאוד קרוב לבית של ממר. ממה קרוב? זה בתוך החצר. ממר היא אומרת לי שלמחרת היא צריכה לקחת אותי לבית ספר, ואני מאוד מאוד שמחה פתאום לחזור לבית ספר. מפני שכשהייתי בפריז, אני הייתי מובילה בכיתה, הייתי תלמידה טובה, אחי לימד אותי לקרוא, לכתוב, אז אני הייתי תלמידה טובה, ואני, ההורים שלי הם היו כל כך גאים, ופתאום אני חוזרת לבית ספר. כשאני מגיעה לבית ספר, כשאני נכנסתי לכיתה, אני לא הבנתי כלום מה שסיפרה המורה, מה שלימדה המורה, אבל כלום. ואני חשבתי שאולי בגלל זה של המפתח, אולי בגלל שאני עוד לא רגילה, אולי זה שיעור אחר שאני עוד לא למדתי, אני לא יודעת מה קורה, אבל אני לא מבינה כלום. ועוברים כמה ימים וזה אותו סיפור. פשוט אני לא מבינה כלום. שואלים אותי שאלה, אני לא עונה, אני לא מבינה. וזה נורא הרגיז למורה, שבסוף היא לא רוצה לטפל בי יותר. ולמר אומרת לי גם כן שהיא צריכה לרשום אותי לכנסייה. לכנסייה אני לא יודעת מה זה. ממר לא יודעת מי אני. ממר היא שייכת למוסד, לוקחת ילדים נטושים, והיא לא שואלת מאין הילדים האלה. ממר לא יודעת מי אני, מי ההורים שלי, מי הדת שלי, לא, היא לא יודעת כלום, היא לא שואלת כלום. אני ילדה נטושה, נטושה כאילו שאין לי עבר. ואני לא מספרת שום דבר. למה? אני לא יודעת. וממר לוקחת אותי לכנסייה. אני לא יודעת מה זה כנסייה, אף פעם אני לא נכנסתי לכנסייה. אבל כשאני הגעתי לכנסייה, פתאום זה עשה לי טוב משהו שנפל לי ככה על הראש, משהו נורא טוב. אני רואה קודם כל ילד קטן בתוך הזרועות של אמא שלו. וזה עושה לי טוב. ואחר כך אני רואה הרבה הרבה פסלים עם מבט לא, אין אלימות, הכל ככה רגוע. ואני צריכה ללמוד ברית החדשה. בצרפתית אומרים, ופתאום מה שאני לומדת ושאף פעם אני לא למדתי, פתאום אני תלמידה הכי טובה. אני מקבלת ספר איפה כתוב כל הסיפור של הילד הקטן בתוך הזרועות של אמא שלי. אז אומרים לי שקוראים לו ישו, שהוא אל, שהוא אלוהים, ושהוא יכול לעשות הכל ואפילו יכול לעזור לי. אז ישו בשבילי זה דבר נפלא, ואני רק מחכה לימים שאני צריכה ללכת לכנסייה וללמוד ברית החדשה. זה הכיף הגדול שלי. אני מחכה לזה כמו אני מחכה להורים שלי.
Ma mère est isha meod muzara. Ma mère, היא נשואה, בעלה קוראים לי פפר, אין לו מה להגיד, רק ממר הוא עושה הכל. ויש שני דברים שממר שונאת. ממר שונאת ילדים של אחרים, וממר שונאת יהודים. ממר אומרת לי שמלחמת העולם הראשונה זה בגלל יהודים. ממר אומרת לי שמלחמת העולם השנייה זה בגלל יהודים. ממר אומרת לי שאם יש שפועים, אם יש סבל, זה רק בגלל יהודים. ואפילו היא אומרת לי, אם פפר יש לו אסמה, זה בגלל יהודים. למה? בפני שהיהודים, הם גונבים גם כן את התרופות של הקתולים. אז ככה המצב הוא נורא קשה בגלל יהודים. ואני מתה מפחד שממר היא תדע שאני יהודיה. זה אני יודעת שאני יהודיה. אבל אני לא אומרת כלום. וגם כן, מה שממר אומרת, אני מאמינה. קודם כל, אין לי משפחה. יש לי רק ממר. והכל מה שהיא אומרת, אני רוצה שזה נכון, ואני רוצה שהיא תאהוב אותי. אז מה שהיא אומרת, אני מסכימה. וחוץ מזה, מה שאני לומדת בכנסייה, מה שכתוב בספרים שלי, זה בדיוק אותו דבר. אומרים שליהודים הרגו את ישו. היהודים הרגו את ישו. ישו, הילד הזה שאני כל כך אוהבת, אז ממר צודקת, היהודים הם באמת לא בסדר, ואני שונאת יהודים. וממר, חוץ, זה לא רק שהיא לא אוהבת יהודים וילדים, היא מאוד עצבנית. אני כבר יודעת שאני לא צריכה להיות על יד ממר כשהיא עצבנית, מפני שמכות אצל ממר זה שמאל וימין. הכי טוב בשבילי זה כשאני מחוץ לבית, כשאני בבית ספר, אבל בבית ספר לא רוצים אותי גם כן, אני תמיד בפרוסדור, כשאני לא לומדת כלום. וכשאני מקבלת מכות וממר, אני לא יכולה להגיד שזה כל כך כואב. מה שכואב לי זה לדעת מה קורה עם כל וניקול. אולי יש להם גם כן אישה כזאת שנותנת להם מכות, אולי הם ביחד, אולי הם לא ביחד, הם כל כך קטנים, ומי יכול להגן עליהם? וזה בשבילי, הלילות בשבילי זה נורא נורא קשה. בעיקר בחורף. בחורף אני חושבת שאולי אין להם גדים, אין להם אוכל ורק מכות. ולי זה קשה. ואני רוצה, תמיד אני חושבת כשאני גדולה אני אחפש אותם. אבל עם הזמן אני מרגישה שאפילו את הפנים שלהם בזיכרון שלי זה מתחיל כבר זה נעלם, זה מתחיל ככה. ואני בדאגה גדולה, איך אני אמצא אותם אם אני לא זוכרת את הפנים שלהם. ובכל זאת אני ממשיכה לחשוב שזאת טעות, שאבא ואמא הם יבואו. ומגיע ליום הולדת שלי. אני כבר בת 9, ואני בטוחה, ואני, איך זה נכנס לי בראש, אני בטוחה שביום הולדת שלי אבא ואמא יבואו, או אני אקבל מכתב, או אני אקבל מתנה. אבל הם לא יכולים לשכוח אותי, זה בלתי אפשרי, הם אהבו אותי. אז אולי הם מחכים ליום הולדת שלי. באותו בוקר של היום הולדת שלי אני קמה, אני ישנתי מתחת לגג, אז אני יורדת מדרגות, וממר מכינה ארוחת בוקר, ואני מסתכלת עליה לראות במבט שלה שאם יש שינוי, המבט של ממר ריק. אין שנאה, אין אהבה, המבט של ממר ריק. תמיד זה היה מבט ריק. או עצבני, או ריק. אי אפשר לדעת מה היא חושבת, שום דבר, ממש ריק.
אותו מבט אני רואה אצל מימר בבוקר. אני אוכלת ארוחת בוקר, אני הולכת לבית ספר, ואני חושבת שאני אחזור, אולי ההפתעה מחכה לי. אני עברתי יום מאוד ארוך, וכשאני חזרתי בארבע וחצי, אני עזבתי את הבית ספר, משמונה וחצי עד ארבע וחצי, אני הגעתי הביתה בריצה. אני רואה, והייתי בטוחה שאבא ואמא אצל ממר, הייתי בטוחה. אני רואה פפר בחוץ, הוא יושב על כיסא, ממר בפנים, והיא תופרת במכונת תפירה שלה. אפילו היא לא מסתכלת עליי. אני מסתכלת ו... אני לא רואה, לא אבא ולא אמא. זה ברור. ופתאום בא לי לבכות, יש לי איזה מין כדור פה בגרון, אני רוצה לבכות. ואני יודעת שממר היא לא אוהבת כשאני בוכה, ואני מחזיקה את הבכי בתוך הגרון, זה חונק אותי. וממר מרגישה משהו, אז היא אומרת, מה יש לך? ואני לא יכולה לענות, יש לי את הבכי פה בגרון שהתפוצץ, עוד מעט הוא התפוצץ ואני אקבל מכות. אני לא יכולה לענות לה. וממר שואלת שוב ושוב, מה יש לך? ואני לא עונה. ואני מקבלת כזו סתירה, שאני חושבת שהראש שלי יוצא מהגוף. ופתאום אני פורצת מבכי, וזה עושה לי טוב. פתאום אני בוכה ובוכה ובוכה. אני כבר קיבלתי את הסתירה, אני יכולה לבכות. וזה עושה לי טוב. כמה היום אני יודעת כמה בכי זה עושה טוב. ובתוך הבכי אני אומרת לממר, היום זה יום הולדת שלי. וממר אומרת, אז מה? אני אשמה? אני לא אשמה. יש לך הורים כנראה מנורלים, הם לא רוצים אותה, במה אני אשמה? אני לא אשמה, זה יום הולדת שלה. זהו. ובאותו רגע אני הרגשתי שזאת לא טעות, שאין לי הורים, אין לי אחים, שאני לבד לגמרי, וכשאני אהיה גדולה אני אחפש את ההורים שלי ויהיה להם הרע מאוד. ואני ממשיכה לחיות עם מחשבה של נקמה, מה אני אעשה להורים שלי. אבל בכל זאת, כשאני הולכת לישון בלילה בחורף, אני רוצה להיות עם אמא. אני כבר לא כועסת כשאני אומללה. וככה עוברים השנים. וככה עוברים גם כן החיים. אז מה שטוב לי בחיים זה כנסייה, ברית חדשה, ישו, מריה, יוסף וכל כל המשפחה הזאת. זה מה שיש לי וזה מה שטוב לי. ועוברים עוברות שלוש שנים וחצי. זה המון זמן. שלוש שנים וחצי. זה כמעט ארבע שנים שאני באותו מצב. ונגמרה המלחמה. כשנגמרה המלחמה, אחרי שלוש וחצי שנים שהייתי אצל ממר, את השמחה שהייתה בתוך הכפר, קשה להסביר גם כן. פתאום את שומעת את הפעמונים של הכנסייה. מול אנשים יוצאים החוצה עם כלי מנגינה. זה היה אסור, הגרמנים הם היו בתוך הכפר. זה היה אסור. לשיר, לרקוד, ללכת בקבוצות. זאת אומרת שפתאום הכל מותר. יש ריקודים ואנשים שרים ויש שמחה ואנשים מתנשקים. ואני רואה את השמחה הזאת, ובתוך השמחה הזאת זה פתאום עושה לי עוד יותר קשה.
מפני שאני מרגישה שהשמחה הזאת היא לא שייכת לי. אני, אז מה נגמרה המלחמה? אז מה? כולם רודים, אין גרמנים יותר, הם עוזבים, הם בוכים. אז מה? המצב שלי אותו דבר. שוב, אני מרגישה שאין אבא ואין אמא, ואין אחים ואין משפחה, אין אף אחד. ובאותו רגע, אני מרגישה שאני הילדה הכי אומללה שיש בעולם. וזה פעם ראשונה שאני, יש לי הרגשה כל כך חזקה שאני הכי אומללה. אין יותר, אין ילד יותר אומלל מאשר אני. והכאב הזה זה כל השמחה של האחרים, שאני לא יכולה להשתתף. אז אני מרגישה שאני הילדה הכי אומללה והכי מלוכלכת. כשהשפויים התחילו לחזור, השפויים הצרפתים התחילו לחזור לכפר, הם הביאו יחד איתם מחלות. ויום אחד אני הייתי בבית, והרגשתי שפה מגרד לגרד, ופה מגרד, ואחר כך כל הגוף, ומי הראש עד הרגליים, וזה לא נכון.